טוב. אז אנחנו עכשיו בפרשת חיי שרה. נכון. האמת שיש לנו איזה חוב קטן משבוע שעבר. קיבלנו חלק מהתגובות. אחד הצופים נתן לנו שתי הערות ככה מחכימות ששווה לדבר עליהן. דבר ראשון על הדיון שהיה לנו, כשאברהם רואה את המלאכים, אל מי בדיוק הוא מדבר, נכון? אז בהתחלה הסברנו בדרך אחת שהוא אומר להשם חכה רגע, ואז אחרי זה אמרנו רגע לא, מדובר שם על המלאכים, שאברהם פונה למלאכים, וקיבלנו תגובה שבאמת הפירוש הראשון שלנו היה נכון, ואחרי זה, תוך כדי זה שגם למדתי את הקטע עוד פעם עם אחת הבנות שלנו, באמת ראיתי את הפירוש של רש"י, וחשוב להגיד שרוב הפרשנים באמת נוטים, הדבר יכול להתפרש לשני הכיוונים, לא ברור לנו לגמרי אל מי אברהם פונה, אבל רוב הפרשנים אומרים באמת שמדובר כמו הפירוש הראשון שאמרנו, והסברנו שאברהם פונה אל השם, ואומר לו חכה שנייה, יש לי פה אורחים. וזה הפרשנות שמקובלת על רוב הפרשנים, אבל יש כאלה שאומרים כמו שאנחנו פרשנו. אז כמעט כמו כל דבר בתורה, 70 פנים לתורה, אפשר לפרש אותם כאן, לכאן ולכאן. והיה עוד הערה מעניין שקיבלנו מאותו בן אדם, שהוא אמר, גדול כבוד הציבור שדוחה לא תעשה שבתורה, כשדיברנו על דברים שמותר או אסור לעשות בשביל אחרים, פתחנו את זה לדיון, שזה הערה מאוד מאוד נכונה, למרות שצריך לסייג אותה ולהגיד שההערה הזאת גדול כבוד הציבור שדוחה לא תעשה שבתורה, הוא לא בכל המקרים, חכמים ממש דנים על הדבר הזה, וגם שאלה היא מה זה גדול כבוד הבריות, מי הם הבריות שמדברים עליהם, האם זה בכל מקרה, אז עדיין השאלה נשארה פתוחה, באיזה מקרים אנחנו כל כך דואגים לאחרים שאנחנו עוזבים את חלק מהמצוות, ונוגעים בהם. זה היה על הדיון שלנו עד כמה אנחנו צריכים באמת לפעמים לעגל פינות בשביל בין אדם לחברו. היה לנו על זה דיון מאוד חזק. אז דיברת על פרשת שבוע הקודם, אני רוצה שנייה לקשר את הסוף של פרשת שבוע הקודם, שזה עקדת יצחק, ומיד אחר כך יש לנו את הפסוק ויהיו חיי שרה 100 שנה ו20 שנה ו7 שנים, שני חיי שרה, ותמות שרה בקריית ארבע, היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. אז שואלים למה, קודם כל קוראים לפרשת חיי שרה, אבל מתחילים אותה במוות של שרה. וגם מקשרים את זה למה שהיה קודם, שזה היה עקדת יצחק, ובעצם אומרים ששרה אמנו שמעה שאברהם הלך לעקוד את יצחק, ומרוב צער היא נפטרה. אז קודם כל זה סיפור מאוד מאוד טרגי ועצוב שככה בן אדם מת מצער, אבל זה מדרש. אבל כן, זה מדרש שגם אומר שהיה מדובר בשטן. השטן זה יכול להיות הרבה נשמות טובות לפעמים, שבאות ונותנות בשורות רעות. כן, אז אני תמיד מקפידה, אם יש לי בשורה רעה, לא לספר אותה. איכשהו הם ישמעו את זה, כאילו, רק אם אין ברירה. נכון, זה נפסק אבל לא להסתובב ולהתחיל לספר, וואי, את שאל וזה, כאילו להתחיל להביא לאנשים ולספר בשורות. זה נפסק להלכה, שבאמת אסור לבשר בשורות רעות, אבל זה מוזר, כי לצערנו, ואנחנו מתמודדים, יש לנו אפילו חבר שעוסק בזה, יש אנשים שזה העבודה שלהם, לבשר בשורות רעות, יש לנו חבר שעושה את זה בצבא, בשורות רעות לפעמים. אז צריך לדעת, לפעמים דווקא עדיף שאתה תיתן את הבשורה הלא טובה, זה לא... אוקיי, כתוב בתורה לא לבשר בשורות רעות, אז אני לא אספר או אשחק אותה פוקר פייס, זה גם כן לא טוב. נכון. צריך אינטואיציה ובריאות, לדעת לא לעשות מזה דראומה, וגם לתת את הבשורה בצורה טובה ולא שוברת. כן. שרה ממש תמות יחסית בגיל צעיר, 120 זה נשמע אחלה, אבל ביחס לחייו של אברהם, שיחיה עוד איזה 55 שנה אחריה, נראה לי פחות, נפטרה בגיל 127. כן, 127, אז יש ביניהם כמעט הפרש של 50 שנה שהוא יהיה בלעדיה, זה קשה. וכתוב שהיא חיה 127 שנים, שני חיי שרה. אז זה מעניין, קודם כל, מעניין שאומרים שני חיי שרה, ומה זה אומר? מה זה אומר שיש שני חיים לבן אדם? אז שני זה שנות החיים, ודרך אגב... זה לא שתיים. לא, והרמת לי להנחתה. אמא שלי קנתה לי מתנה ספר
קוראים לו לוחות אבן של הרב צוקרמן, מישיבת בני עקיבא בכפר הרועה, והספר הזה היה, קיבלתי את זה בראש השנה, וזה היה מאחורה פה עם ניילונים, וכל פעם שהיא באה היא אמרה, עוד לא פתחת, וזה היה כזה פדיחות, אמרתי אני חייב לפתוח את זה רק כדי שאמא לא תגיע עוד פעם ותראה את זה עם ניילון. ומה אני אגיד לכם, מאז שפתחתי ועיינתי בזה, אורו עיניי, אני משתדל לעבור על הספר הזה, עוד פעם אני מראה לכם אותו, לוחות אבן, יש בו רעיונות קצרים ויפהפיים, והרב צוקרמן שם מדבר בדיוק על מה שאת אמרת. מה זה שני חיי שרה? בעצם לפעמים אנחנו מסכמים תקופות, אומרים, זה היה בתקופה של החיים של הבן אדם המסוים. כלומר, שני חיי שרה, הכוונה היא, ככה היא חיה, ומתי זה היה? בתקופה של שרה. וכמה אנשים אנחנו מדברים, לדוגמה על נוח, מדברים על התקופה של נוח, על חייו של נוח, נכון? יש מעט אנשים שמדברים עליהם, שמסכמים תקופה ואומרים, אתה זוכר מתי זה היה? זה היה בתקופה של ההוא וההוא, של אותו בן אדם. שרה... כמו דוד בן גוריון, זה תקופת... כן, נכון, בדיוק, ואתה זוכר את זה לפי הבן אדם. שרה הייתה דמות כל כך דומיננטית, למרות שהיא הייתה אישה, היא הייתה אישה כל כך חשובה, שהתנ"ך בוחר בכל התקופה הזאת, לא לקרוא לה תקופת אברהם אבינו, אלא שני חיי שרה. זאת הייתה התקופה של שרה אמנו. היא הייתה אם יוצאת מן הכלל, היא הייתה דומיננטית והחשובה אצלה במשפחה בעצם, היא הייתה הנביאה אצלה במשפחה, והיא זאת, לאברהם יש הרבה עוד ילדים, נכון? שני בנים, ואחרי זה נראה שנולדים לו עוד פילגשים, אחרי שאשתו נפטרה. שרה יש לה רק ילד אחד, היא ממייסדי, היא אימא שממש מייסדת את האומה העברית. וזאת הגדולה של האישה הזאת, שמסכמים את כל התקופה כתקופת חייה. אמן. וגם רש"י אומר, כולנו שווים לתורה. ששרה אמנו היא הייתה, הרי היו לה חיים קשים, היא הייתה הכרה המון שנים, והיא עברה כל כך הרבה תלאות, ובכל זאת, תמיד היא הייתה מסתכלת על החיים בעין טובה. כל מה שקרה לה, הוא היה לטובה. הייתה מסתכלת על הדברים בצורה טובה, בצורה חיובית. אפשר ממש ללמוד ממנה את ההסתכלות הזאת. מעניין שאת אומרת את זה, אני לא יודע אם הכוונה דווקא לטובה שהיה לה עין טובה, כי אנחנו רואים לדוגמה שיש מקרים שאומרת גרשת בין האמה הזאת, והיא מתמודדת עם דברים מאוד מאוד קשים, ולפעמים היא מסתכלת על דברים בעין קצת ביקורתית. אני חושבת שכשמישהו רואה משהו בעין טובה, זה לא אומר שהוא כל הזמן תמים. זה לא אומר שהוא כל הזמן אומר, הכל טוב, הכל ורוד. הוא יודע להבדיל מתי צריך לשים גבולות ולהגיד, אוקיי, זה לא טוב, זה לא נכון לי. כשאני רואה שמשהו לא בסדר, אני יודעת להגיד מתי לא. אבל באופן כללי בחיים שלי יש לי עין טובה. אני חושבת שזה, אפשר לדייק את זה. טוב, אנחנו ממשיכים. ואני חושבת שזו פעם ראשונה שאנחנו שומעים את המילה לספוד. אברהם בא לספוד לשרה ולבכותה. נכון. יש לו צער מאוד מאוד גדול, יש ביניהם אהבה מאוד מאוד גדולה, ובגלל זה קשה להם הפרידה. גם מעניין שהחף בתורה היא קטנה במילה ולבכותה, זה מאוד מאוד מעניין הדבר הזה. נכון, מוזר שפרשת חיי שרה מתחילה במוות ומסתיימת במוות וקוראים לה פרשת חיים. זה יחזור על עצמו עוד פעם בפרשת ויחי, שעוסקת פטירתם ומיתתם של אבות של 12 השבטים האחים, ולמה דווקא, כן, בני יעקב ובני יעקב, ולמה דווקא בפרשות שמתעסקות במוות ובפטירה קוראים לפרשות חיים, חיי שרה וויחי, וכנראה שהסיבה לדבר הזה היא שאנחנו צריכים אולי להסתכל על המוות כמשהו אחר. ועל סוף החיים גם כן כדבר קצת שונה. זה אגב מאוד מעניין מה צבע המוות שקיים בעולם, נאמר בעולם הנוצרי. מה צבע המוות? שחור. שחור. ומה צבע המוות ביהדות? לבן. לבן, נכון, בגלל זה התכריכים הם לבנים, וגם מאותה סיבה בדיוק לובשים קיטל, בגדים לבנים ביום כיפור, להזכיר את יום המוות, וגם הכהן הגדול, אחת מהסיבות כמובן ביום כיפורים שהוא לובש בגדי לבן, זה גם בגלל חטא עגל הזהב,
הכפרה שלו הייתה באותו יום, אבל מעבר לזה זה להזכיר את המוות ועד כמה שהחיים מצד אחד שבריריים, אבל יש פה משהו הרבה יותר עמוק. צבע שחור בעצם בולע את כל הספקטרום של הצבעים האחרים, הוא בולע את הכל ובגלל זה הוא נראה שחור. צבע שחור גם מתחמם בדיוק בגלל הדבר הזה, מכוניות שחורות הן לוהטות במדינת ישראל שהיא ארץ חמה של שטופת שמש, אתה לא יכול להיכנס למכונית, לעומת מכונית לבנה שהמצב קצת יותר טוב, כי צבע לבן מחזיר את כל הספקטרום של הצבעים, והוא לא בולע אף צבע. גם הבדואים שמים יריעה שחורה על האוהלים בחורף. כדי לחמם קצת את האוהל. כן. אז זאת בדיוק הנקודה. לפי הנצרות, כשבן אדם מת, נגמר. זהו, החיים הסתיימו. הנשמה הסתיימה, הכל הסתיים. ומסתכלים על הדברים כמובן בצורה קודרת ועצובה. ביהדות, כשהשם מרחם, כשבן אדם נפטר, בעצם הנשמה לא כלואה יותר בגוף. היא חופשייה. זה קשה להגיד את זה, אף אחד לא רוצה למות, זה מפחיד אותנו. אבל בעצם יש איזו תחושה של שחרור. הנשמה מלווה אותך עכשיו בכל מקום, היא לא מוגבלת לנקודה מסוימת. היום לפעמים קצת קשה להבין את זה, כי כשאתה מאוד מתגעגע למישהו, אתה עושה שיחת וידאו בוואטסאפ. אתה אפילו לא מרגיש כבר שפעם בטלפון עוד היה לך דמיון, עכשיו לא דמיון, אנשים כאילו מדברים איתך חצי מתים ככה בטלפון, ואתה, יאללה, מה אתם עושים איתי שיחת וידאו? דברו איתי בטלפון, אני גם צריך לראות איך אני נראה כשעושים את הדבר הזה. עולם הדמיון כאילו הלך לגמרי לאיבוד, אבל כשבן אדם היה רוצה לדבר עם מישהו אחר, הוא היה צריך קצת לדמיין אותו או לחשוב, אבל הוא ידע שהוא רחוק ממנו. היום זה במציאות לגמרי אחרת. ולכן צריך להזכיר לעצמנו שבעצם בפטירה של בן אדם, עכשיו האור והנשמה משפיעים על כל היקום. שום דבר לא מסתיים, ואנחנו באמת נראה איך שמשרה אנחנו נהיה עסוקים בבניית המשפחה שלה, בקניין הראשון של ארץ ישראל, של בית שנקנה ממה? דווקא מאחוזת קבר. זה החיים של האומה העברית בארץ ישראל. דווקא מהשבר הכי גדול, כשמסתכלים על זה, אחרי שקמים מהאבל, חולפת שנה, שנת האבל, ואז כל שנה מזכירים את הנפטר, מדברים על הדברים הטובים שלו, מרגישים שהוא מלווה אותנו בחיים, אז בעצם האור שהוא השאיר ושמלווה אותנו, וגם ההשפעה שהנשמה נותנת עלינו, עוזרת לנו להתקדם מדי שנה. וזה בדיוק העניין של הצבע הלבן. יפה. ואני חושבת שכשבן אדם נפטר, אז פתאום מרגישים את כל הדברים שהוא השאיר אחריו. זאת אומרת, כשחיים, אז לא כל כך שמים לב, זה, אולי גם לוקחים את זה כמובן מאליו, ולא כל כך יודעים אולי, ולא כל כך שמים לב, אבל כשמישהו נפטר, וראינו את זה במלחמה, הלוחמים והאנשים שנפטרו, אז פתאום אתה שומע סיפורים מכל מיני אנשים, דברים שהוא עשה, ואתה פתאום קולט מה הוא היה אחרי שהוא נפטר דווקא. טוב יום המוות מיום היוולדו, גם מבחינת זה שאני חושבת שהרבה פעמים אנחנו רואים אנשים כמובנים מאליהם, ועכשיו במלחמה אני ממש שמה לב יש לי ממש ראייה אחרת שאני אומרת, רגע, הבן אדם הזה הוא עולם ומלואו והוא מתנה ענקית לעולם. תסתכל על החטופים, אנשים רגילים שהם היו כל כך יקרים לנו וכל כך חשובים לנו, וכל אחד היה עולם ומלואו, וזה, אני חושבת שכולנו מרגישים עכשיו בעם ישראל את האחדות הזאת של וואו, כל אחד הוא משהו מיוחד, וכל אחד אנחנו לא יודעים מה יש בעולם שלו, ואנחנו רוצים אותו חי, מדהים אותנו שהנה הוא חי לידינו, וזה מרגש אותנו. אני חושבת המלחמה הזאת ככה פתחה לנו את האהבה הזאת לחיים. זה נקודה מאוד מעניינת מה שאת אומרת, בגלל שלפעמים אנחנו אנשים שעסוקים בעשייה ציבורית ובחינוך ובהשפעה על אנשים אחרים, לפעמים עלולים להסתכל על אנשים מה שנקרא שקופים, עובדי קבלן, אנשים שעובדים בעבודות שלמלמים כאילו לא רואים ולא שומעים, וחושבים אוקיי, מה הבן אדם הזה עושה לאנושות, ואז פתאום דווקא אירועים כאלו גורמים לאנשים שהם אולי היו נחבאים לכלים, אנשים יותר שקטים, שהאור שלהם מתגלה, וזה אמור לתת הרבה ענווה לנו, האנשים האחרים,
תחשוב מה אתה מסתכל בכלל על אנשים אחרים ככה, מה אתה חושב, מה הבן אדם הזה מועיל, מה אנחנו בכלל מבינים, מה אנחנו מועילים בעצם המחשבה שלנו. כן. טוב. ואתה מוצרה בקריית ארבע. למה קוראים לזה קריית ארבע? אז יש את ההסבר האם גרו שם 4 ענקים או 4 זוגות שאחרי זה יקברו, וזה נקרא ככה על שם הסוף, אדם וחווה, אברהם ושרה, יצחק ורבקה, ויעקב ולאה. נכון, רחל זה סיפור אחר, נדבר עליו בעזרת השם כשנגיע. היא חברון בארץ כנען, ויבוא אברהם לספוד לשרה ולבכותה. ויקום אברהם מעל פני מתו. כלומר, הוא עוזב רגע את המת, זה כל כך קשה, כל מי שקבר אי פעם, קרוב משפחה, יודע עד כמה הדבר הכי קשה זה להתעסק עם החברה קדישה. אתה עסוק באבל שלך, ופתאום אתה צריך להתחיל מסחרה, לשלם כסף, לבחור חלקה. לצערי התמודדתי עם זה לא פעם ולא פעמיים, כי גם עזרתי לקרובי משפחה, וזה דבר נורא והיום, וזה מאז ומעולם, אי אפשר לשנות את זה. ויקום אברהם מעל פני מתו, וידבר אל בני חת לאמור. הוא צריך לעזוב את הכל, ועכשיו להתחיל לקנות חלקה. גר ותושב אנוכי עמכם. אני אמנם לא מקומי, אבל בכל זאת אני גר פה. תנו לי אחוזת קבר עמכם, ואקברה מתי מלפניי. הוא מחפש אחוזת קבר. מעניין שלא מדובר פה על קבר, מדובר פה על אחוזה. אחוזה זה כבר, אתה רואה משהו יותר משמעותי. אנחנו מדברים פה אמנם על אחוזה של קברים, אבל אנחנו כבר רואים לעתיד את אחוזת המקום שחיים בו. אחוזת קרקע לבית הקברות. נכון. ויענו בני חת את אברהם לאמור לו. צריך לשים לב שהכל פה פומבי. יש פה שואו. אברהם עושה את כל זה. הוא יכל הרי לגשת לאפרון ולסגור את זה בינו בין אחד לשני. יש פה איזה מין אקט ציבורי שקורה לפני כולם. שמענו אדוני נשיא אלוהים אתה בתוכנו. במבחר קברנו קבור את מתך. איש ממנו את קברו לא יכלה ממך מקבור מתך. תשמע, אתה נציג האלוהים עלי אדמות. עזוב אותך. אנחנו כל אחד מאיתנו, איזה קבר שאתה רוצה, איזה מקום, ניתן לך. תקבור בחינם. אף אחד לא ימנע ממך את המקום הכי איכותי לקבור בו. ויקום אברהם וישתחו לעם הארץ. דיברנו על השואו, על ההופעה שיש פה, אחרי שאומרים הוא משתחווה לבני חטא. וידבר איתם לאמור, אם יש את נפשכם לקבור את מתי מלפניי, אם אתם רוצים לעזור לי, אני בן אדם אבל, שמעוני, תקשיבו למה שאני אומר, ופגעו לי באפרון בן צוחר. יש בן אדם ספציפי, שמתי עין על השדה שלו, ויתן לי את מערת המכפלה אשר לו, אשר בקצה שדהו, בכסף מלא יתננה לי בתוככם לאחוזת קבר. אני יודע למה הוא רצה דווקא את המקום הזה, אז יש את המדרשים, פתחו של גן עדן, או הוא הרגיש שם את דברים רוחניים, אנחנו לא יודעים, אין הסבר, אבל שכתוב פה במפורש. אבל הוא רוצה מערת המכפלה, היא נקראת ככה, גם כי קבורים בזוגות, דיברנו עליהם מקודם, וגם בגלל שרש"י מביא, זה מאוד מעניין, את הגמרא שאומרת שבמערת המכפלה יש 2 דעות, יש חדר לצד חדר, ולכן נקראת מכפלה מלשון כפולה, או חדר מעל חדר. מה שמדהים זה שכשנכנסו אחרי מלחמת 6 הימים פנימה למערת המכפלה, מצאו ששתי הדעות בגמרא נכונות. יש גם חדר שנמצא בכניסה, 2 חדרים, 2 מערות עתיקות, ויש גם מבנה הרודיאני שנמצא בתוך מבנה מערת המכפלה, שהוא נמצא מתחת למערת קבורה עצמה. שתי הדעות הן נכונות, זה מדהים. מערת המכפלה זה בדיוק הדבר. זה נמצא בקצה שדהו, כלומר זה מדהים. אז אם ככה תקנה רק את קצה השדה, אבל דיברנו על זה שאברהם אבינו רואה דברים למרחוק, ואם הזכרתי מקודם את הספר לוחות האבן, גם הוא מדבר על זה שבעצם מערת המכפלה, מה הכי חשוב? בהתחלה הוא מדבר על הקבר, ואז מדברים על כל השדה. זאת אומרת, יש פה איזה משהו קטן שבו כשאתה קונה, אתה בעצם שם עין על דבר אחד, ואתה מרוויח בו את הדבר השני. בהתחלה, מה שהיה חשוב שם זה השדה, אבל בעצם כשקוברים שם את אבות ואימהות האומה, מה שהופך להיות חשוב זה הקבר, זה כבר לא, זה העיקר שם, ולכן נותנים עליו את הדגש. ואפרון יושב בתוך בני חת, ויען אפרון החיתי את אברהם באוזני בני חת, שימי לב, הכל בשואו לפני אנשים, לכל באי שער עירו לאמור, הכל תמיד היו עושים בשער העיר. לא אדוני, שמעני, השדה נתתי לך,
והמערה אשר בו, לך נתתי, אין בעיה, קח את השדה, זה העיקר, קח את המערה, לעיני בני עמי נתתי לך, הכל פה בפומבי, הנה אני נותן לך, קבור מתיך. וישתחו אברהם לפני עם הארץ. וידבר אל עפרון באוזני עם הארץ לאמור, אך אם אתה לא שמעני, נתתי כסף השדה, קח ממני, נתתי כסף השדה, קח ממני את הכסף, אני מבקש, אני רוצה לעשות פה קניין, אני לא רוצה להרגיש שאתם נותנים לו טובה. שזה מאוד מעניין, שהקניין הראשון שהוא יעשה עד אז באמת הוא עכשיו לגר ותושב. אף אחד לא רוצה לתת לאנשים זרים תפיסה בארץ, אבל אולי לקבר לא אכפת להם, יאללה שימותו, זה החשיבה האנטישמית. ואברהם אבינו מנצל את זה דווקא שיחיו, כלומר, אומרים חכמים שיש 3 מקומות, 3 אתרים שהאומות העולם לא יכולים להגיד שאנחנו גזלנו אותם מהם, כי קנינו אותם בכסף מלא. הראשון זה מערת המכפלה, השני זה קבר יוסף, שזה בשכם, שיעקב משלם על זה כסף, זה כתוב במפורש בתנ"ך, בתורה נפגוש את זה עוד כמה שבועות, והשלישי זה גורן ארוונה היבוסי, הר הבית, הר הבית שדוד המלך משלם שם כסף. לצערנו, כשחכמים אומרים את זה, זה היה להם ברור, היום לנו אפילו לפעמים צריך להזכיר לנו למה ברור שאנחנו לא רוצים לתת את 3 המקומות האלה, שחוץ מאחד שהוא בצורה מסוימת, מערת המכפלה, 3 האחרים, 2 האחרים לא בידינו. קבר יוסף, למרות שלפי הסכמי אוסלו היה אמור להישאר בידי ישראל, מאז הסיפור עם מדחת יוסף אין שם נציגות ישראלית, והר הבית מיותר לציין. 3 המקומות האלו שכתוב בתנ"ך שיהודי עברי בא ומשלם על זה כסף, ולכן כאילו זה שייך לאומה, הוא עושה את זה בשם. וגם מערת המכפלה, יש שם... זה הראשון שאמרתי. שחצי אי אפשר להיכנס אליהם, אלא אם כן זה בסוכות פותחים חלק מהמערות. כן, לא מערה, חדרים. כן. אז בגלל זה אמרתי נכון, שזה לא מלא, נכון, זה היה בעקבות הסיפור עם גולדשטיין, נכון. ויען עפרון את אברהם לאמור לו, אדוני שמעני, ארץ 400 שקל כסף ביני ובינך, מהי? ואת מתך קבור. תשמע, אוקיי, בסדר, עכשיו יצא המרצע מן השק. בסדר, תן לי 400 כסף, בוא, אתה כל כך מתעקש. דופק סכום, כאילו, יכל לתת איזה סכום נורמלי, הוא תוקע אותו, חבל על הזמן איזה סכום הוא נותן לו. וישמע אברהם אל עפרון, וישקול אברהם לעפרון את הכסף אשר דיבר באוזני בני חת, שימי לב, 400 שקל כסף עובר לסוחר. זאת אומרת, מה זה עובר לסוחר? זה המטבעות הכי יקרות. עובר לשקל, עובר לסוחר, הכוונה היא מטבע שלא משנה איפה אני יבוא להשתמש בה במזרח הקדום, בכל מקום יקבלו את המטבע הזאת. לצורך העניין, אם אני עכשיו אקח דינר ירדני, הכלכלה בירדן קצת קשה, או סורי בטח עם כל הבלגן שיש, ואני אביא את זה לארץ ישראל, מאוד יהיה קשה לי לסחור את זה. השער היציג של המטבעות מאוד מאוד נמוך. כשאני בא למטבעות חזקים כמו דולר שמתקבל בכל מקום, לא משנה שיש תקופות של שפל או שהמטבע שווה יותר, אבל עדיין המטבע הזה יתקבל, דולרים ויורו יתקבלו בכל מקום בעולם, נכון? זה מה שהוא מבקש. מאיפה היה לפני רגע בחינם? ועכשיו אתה לא סתם אומר לו 400 שקל, 400 שקל מהמטבע הכי יקר שקיים. אבל אברהם אבינו מבין את זה, זה לא אכפת לו. הוא רואה את המטרה. איך אנחנו מכירים את זה לפעמים, כשמהתחושה עם החברה קדישה שתוקעים לך מחיר על חלקות ואתה, מאיפה זה בא. אבל אתה יודע ש... זה הכי חשוב לך עכשיו, אתה לא חושב על כסף בכלל. גם, ובינינו זה ה-real estate, זה העסקת נדל"ן הכי בטוחה שיש לך בית, באים ומוכרים. קבר זה לפחות לאיזה, אני מקווה שהמשיח יבוא מחר מחרתיים, אבל זה יכול לקחת איזה 100, כן, זה יכול לקחת איזה 100, 200, 300 שנה, נכון? שבן אדם קבור באיזה מקום, בית מוכרים. ויקום שדה עפרון אשר במכפלה, אשר לפני ממרא, השדה והמערה אשר בו, שימי לב, מקודם מה הייתה המטרה? המערה. עכשיו זה השדה והמערה אשר בו, וכל העץ אשר בשדה. אז למה יש פה עץ? אז גם זה ראיתי שם בספר, מעניין שכשעושים קניין, אם יש שאלה אם אתה מוכר גם את העצים, ואם לא הקניין הוא לא קניין מלא, תלוי, יש בזה כל מיני דינים. אז כשהוא קונה את העץ הוא אומר שלא, אף אחד לא יבוא ויגיד אחרי זה, לא מכרתי לך את הכל, העצים נשארו בחזקתי הכל, וכל העץ אשר בשדה, אשר בכל גבולו סביב, לאברהם, למקנה,
לעיני בני חטא בכל באי שער עירו. זה דבר פומבי. אף אחד לא יבוא אחרי זה, הוא יוכל לבוא ולהגיד זה לא היה. ואחרי כן, אין מה לעשות, הוא היה צריך לסגור את העניין הזה עם החברה קדישא, ועכשיו הוא מתפנה ללוויה. ואחרי כן קבר אברהם את שרה אשתו אל מערת שדה המכפלה אשר על פני ממרא היא חברון בארץ כנען. ויקום השדה והמערה אשר בו לאברהם לאחוזת קבר מאת בני חטא. איזה ניסיון לאברהם? השם אמר לו כל מקום שתלך, לך אתננה. ועכשיו מת לו, אשתו מתה. מה הוא צריך לעשות? לנהל משא ומתן, לקבל טובה, לקנות, בקושי חלקה קטנטנה כדי לקבור מתים. אני חושבת תתקן אותי אם אני טועה, אבל יכול להיות שגם באותה תקופה, אם היו עוקדים אנשים, אני לא יודעת אם היו אפילו קוברים אותם, אולי אפילו שורפים אותם. זאת אומרת, המושג הזה של קבר, הוא מאוד מאוד חשוב ביהדות. והרבה אנשים היום, לצערנו, הם אפילו רוצים שישרפו אותם. ואנחנו ביהדות, מאוד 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 חשוב לנו העניין הזה של הקבר. אני חושב שאברהם אבינו מלמד אותנו את זה. כי עד היום אנשים מבקשים שישרפו את הגופה שלהם. אני חושב שזה נקודה מעניינת מה שאת מדברת. אני חושב שזה באמת עניין תרבותי. יש עמים שאצלהם מאז ומעולם היה מקובל לקבור. אצל עם ישראל היה, וגם אצל העמים הקדומים פה, היה דווקא מקובל לקבור ולא לשרוף. זה באמת עניין תרבותי. אפילו ליד הבית שלנו בעין סמיה מצאו קברים, קברי אל, קברי פיר כאלה שהיו יורדים למטה, וקוברים אנשים. זה חתיכת אירוע לעשות את זה לפני 4,000 שנה עם הציוד שהיה להם חפירות. היו קוברים את האנשים בחלק העליון, יורדים במין פיר כזה, ואז פה היו קוברים את האנשים. מצאו שם גם כל מיני גביעים עתיקים, מצאו שם גביע עתיק, וחלק מהדברים לצערנו שלדו, אבל זה קברים עתיקים. זאת אומרת, באמת במרחב של כנען פה כן היה מקובל יותר לקבור. ומצד שני יש דברים מפתיעים, לדוגמה על מלכי ישראל, כשמדובר על מלכים, כתוב ששורפים. ואז מיד הפרשנים נבלים ואומרים לא שורפים את המלך, למרות שאפשר להבין את זה מהתנ"ך, אלא את החפצים שלו באופן סימבולי, וכדי שאנשים אחרים לא ישתמשו בזה, אבל באמת היה אפשר להבין את זה קצת אחרת לפי פשט הפסוקים. נכון, זה באמת עניין, אני חושב שיש פה באמת, אבל חשוב להדגיש, עניין תרבותי, ואצל עם ישראל זה מה שמקובל. באמת יש גויים שהודים לדוגמה, אצלהם מקובל לשרוף. כן. טוב. בוא נמשיך, ואברהם זקן. רגע, מה את ממשיכה ככה? עכשיו הגענו לקטע האהוב עלייך. אברהם אומר, וואלה, החיים קצרים. אשתי מתה. מה יהיה הלאה? אני לא, כאילו, היא מתה אולי אפילו בגלל שיצחק, הלכתי לעקוד אותו, וגם יצחק, אם הייתי עוקד אותו, הבן אדם כבר כאן, הילד בן 30, הוא כאילו כבר מבוגר, מה אני אעשה? מה נעשה? ואז הוא מבין, אין ברירה, אלא צריך להתעסק בשידוך של אברהם. של יצחק. איזה הבדל. היום מי שקובע את השידוך כמו שצריך, אפילו אצלנו זה היה ככה, זה אנחנו הילדים, אבל פה רואים שבמשפחה, בגלל מי שבעצם מבין שזה בשבילו, זה ההורים. ההורים מבינים שהשידוך זה ההמשכיות של הזרע שלהם. ההמשכיות של עם ישראל דרכם. ולכן מי שהיה מתעסק תמיד בשידוך בתקופה העתיקה, היו ההורים. כי אנשים צעירים, הם רואים את העכשיו, את הדברים הבסיסיים. מה אכפת להם עם ישראל? עזוב אותי, אני אוהב אותה, היא נראית לי טוב. אבל בעבר הבינו שזה נחמד איך שהיא נראית וכל הדברים, אבל גם חשוב עם ישראל שיצא מזה. ולכן ההורים הם אלה שהיו מתעסקים בשידוכים של הילדים. נכון. זה הפרשה שממש מדברת על הדבר שהוא מפעל חיי. כן, בליבת העשייה שלך. כן. טוב, תקרא. אני אקרא? כן. גם את יכולה לקרוא. טוב, אני אקרא. ואברהם זקן בא בימים, ואדוני ברך את אברהם בכל. זה מה שאנחנו אומרים בברכת המזון, בכל, מכל, כל, כמו שברך את אבותינו, בכל, אז זה הבכל. זה הבכל של אברהם, כן. מכל זה של יצחק, נכון. כל זה של יעקב, ופה אנחנו רואים את הבכל. מה זה בכל? שיש לו, רש"י אומר שיש לו בן, כן? ואם יש לך ילדים, יש לך הכל. מדהים. יש אנשים שאין להם ילדים,
ויש להם הכל, יש להם הכל בחיים, אבל אין להם ילד, ומוכנים לשלם כל הון שבעולם כדי שיהיה להם ילד. והוא אומר, יש לי ילד, ויאמר אברהם אל עבדו, זקן ביתו, המושל בכל דרך אגב, זה שלו. מתחבר למה שאמרנו, שבעצם העיקר זה המשכיות. כן. ויאמר אברהם אל עבדו, זקן ביתו, המושל בכל אשר לו, שים נא ידך תחת ירכי, כן. ואשביעך בהשם אלוקי השמיים ואלוקי הארץ, אשר לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני, אשר אנוכי יושב בקרבו. את מתארת לעצמך את הדבר הזה? שמה? אנשים קוראים את זה, זה אחד המצחיקים, היום הם היו עושים דברים כאלה, חבל על הזמן. אברהם אבינו, על מי אנחנו מדברים? מי זה העבד? שים לב שהשם שלו לא מופיע, זה מרתק. יש אחד שמנהל שם את כל העניינים, השמש שלו, ויהיה הממשיך שלו, אם לא יהיה לו צאצאים, זה העבד שלו, אליעזר, נכון? ובעצם אברהם אומר לו, בוא רגע, אני עכשיו הולך להשפיע אותך בדבר. הוא לוקח את היד שלו ושם אותו באזור לא רחוק מהאזור של הברית שהוא עושה ברית מילה. זה ירחו. הוא שם את היד שלו שם, כי זה דבר שמסמל את הברית בין השם לבין בני האדם, וככה אני רוצה להשביע אותך, ויקר לי, שאתה בעצם עכשיו, בדבר הכי חשוב לי, הקשר שלי עם הקדוש ברוך הוא על הגוף שלי, שאתה לא תשנה ממה שאני אומר לך. אם היינו משביעים היום ככה. לא, זה כי הראייה היום היא קדושה. ברור, אבל זה מטורף מה שכתוב פה. כן. אוקיי, אז הוא משביע אותו, לא... באלוקים. כן. כי אל ארצי ואל מולדתי תלך, כלומר, תשמע, אני לא רוצה את המקומיים פה, אני רוצה שתחזור למקום שהייתי לפני זה, ולקחת אישה לבני ליצחק. כן. אז אברהם הוא ממש, הוא שולח את אליעזר שיהיה השטחן, זה השטחן הראשון בהיסטוריה, והוא אומר לו, הוא מכוון אותו, הוא אומר לו, הבת שאני רוצה, הכלה שאני רוצה, לא תהיה מבנות הכנעני, אני רוצה שהיא תבוא מארץ מולדתי, כי כנראה יש איכות מסוימת שהוא רואה שהיא יותר טובה מארץ מולדתו מאשר פה בכנענים. הוא מכוון אותו יותר למשפחה אפילו, הוא שולח אותו לא רק לארץ מולדתו, אלא למשפחה שלו. כן. כי אל ארצי ואל אמונתי תלך ולקח את האישה לבני ליצחק. ויאמר אליו העבד, אולי לא תובע האישה ללכת אחריי אל הארץ הזאת? אשיב את בנך אל הארץ אשר יצאת משם. כן, היא לא תרצה, ואחת מהסיבות שעוזבים, שמותר לעזוב את ארץ ישראל, זה בשביל שידוך. אז מה אתה אומר? אז שהוא ירד מהארץ בשביל השידוך הזה? אולי היא לא תרצה לבוא. ויאמר אליו אברהם, ישמר לך פן תשיב את בני שמה. יש גבול, זה אני לא מוכן. הכי חשוב לי שהבן יישאר בארץ. במקרה כזה בסדר, לא תהיה ברירה שיתחתן עם נשים מקומיות או עם הבת שלך. אדוני אלוהי השמיים אשר לקחני מבית אבי ומארץ מולדתי ואשר דיבר לי ואשר נשבע לי לאמור לזרעך אתן את הארץ הזאת, הוא ישלח מלאכו לפניך ולקחת אישה לבני משם. יהיה לך סייעתא דשמיא. זאת אומרת, יש פה מלאך, אנחנו מדברים פה על מלאך של שידוכים, שאברהם אומר, השם ישלח את המלאך שיסדר את העניין הזה, וזה יהיה בסדר, ולקחת האישה לבני משם. ואם לא תובע האישה ללכת אחריך, וניקית משבועתי זאת, רק את בני לא תשב שם. הוא חוזר על זה עוד פעם, הוא אומר לו, תשמע, באמת, אני צריך סייעתא דשמיא. כן. יהיה לך מלאך. יכול להיות שזה לא יעבוד, זה מוזר שהוא אומר לו, ואם זה לא יעבוד. הרי אברהם אבינו הוא איש אמונה גדול, איך הוא אומר? אז גם את זה ראיתי פה בספר המגניב הזה, שחכמים מדברים על זה שכדי שתנאי, קוראים לזה תנאי בני דן, וואי, ברח לי עכשיו השם, כדי שתנאי יעבוד, התנאי צריך שיהיה תנאי כפול. תנאי בני גד ובני ראובן. מה זה תנאי כפול? אצל משה רבנו, כשבני גד וראובן מבקשים להישאר בעבר הירדן, אז הוא אומר להם, אין בעיה, אם אתם תעברו את הארץ, אז אתם תקבלו אחרי זה את הנחלה. ואם לא, אז לא תקבלו. זה נקרא תנאי בני גד ובני ראובן, ומפה לומדים חכמים שכל תנאי שאומרים, אי אפשר להגיד אותו רק על דרך השלילה או החיוב, חייבים להגיד אותו גם וגם. כלומר, אם אתה תעשה ככה, יהיה ככה, ואם לא תעשה את הדבר הזה, אז תהיה תוצאה אחרת. כן. ולכן הוא אומר לו, אם באמת אתה תמצא, השם יעזור לך, ואם לא,
אז תעשה את הדבר השני. וזה כדי שהוא ישביע אותו, שילך ויעשה את המשימה מההתחלה עד הסוף. כן, כן. ותמיד יש שני אופציות. זאת אומרת, או שזה ילך, או שזה לא ילך. או שזה כן, או שזה לא. ולא שאנשים ככה נתקעים במחשבה אחת. אז אם זה לא הולך, אז יש אופציה אחרת. אבל יש גם גבולות. יש דברים שאני לא מוכן לעשות אותם בשביל להתחתן. אני לא מוכן שתצא מהארץ בשביל להתחתן. זאת אומרת, יש גם גבולות, וזה חשוב שכל אחד יציב את הגבולות, מה הוא לא מוכן בשום פנים באופן, בגלל שזה הערכים הכי חזקים שלו, על מה הוא לא מוכן לוותר. אוקיי. אז אצל אברהם הערך הכי חשוב שלו זה הירידה מהארץ, יותר מאשר להתחתן עם בנות מקומיות. כן. מעניין. כן. היית מצפה אולי שזה יהיה יותר חשוב לשמור על היהדות, מאשר להישאר בארץ. כן. אוקיי. תמשיך אתה. איזה פסוק אנחנו? ת'. וישם העבד את ידו תחת ירך אברהם אדוניו, וישבע לו על הדבר הזה. נשבע, שם את היד שם ונשבע. ויקח העבד 10 גמלים מגמלי אדוניו, וילך, וכל טוב אדוניו בידו. צריך לשכנע, יש לנו כסף וזה. ויקום וילך אל ארם נהריים, אל עיר נחור. יש לו מטרה, קרוב המשפחה שלו. ויברך הגמלים מחוץ לעיר אל באר המים לעת ערב, לעת צאת השואבות. שימי לב, לא כתוב פה שואבים, שואבות. נשים היו עושות את העבודה הקשה הזאת, מכאן שנשים גם צריכות כנראה לזרוק את הפח ועוד דברים. כן, זה כתוב בתורה, אי אפשר להתווכח עם הדבר הזה, בטח. מה, פח זה כבד ולשאוב מים זה לא כבד? זה לא נהיה כבד. אני לא שמעתי פה את האימהות מתלוננות ומקטרות על הדבר הזה. מים זה טהור, זה לא נהיה שכבד, זה לא שאין לנו כוח. פח זה השפעה של עם ישראל, זו קדושה גדולה. כשאני לוקחת את הפח השפעה, אז אנשים שואלים אותי מה בעלך במילואים, אתה רואה, אנשים יודעים. זה טעות, הם כנראה לא למדו מספיק את ספר בראשית ואת ספר שמות, ששם כל השידוכים, כי זה העבודה הקשה היא של אנשים. ויאמר, שימי לב, גם פה זה של שלט, כמו ויתמהמה בשבוע שעבר, ויאמר, כן? אדוני, אלוהי אדוני אברהם, הקרנה לפניי היום, תעשה לי מקרה. בכל זאת זה עבד. אז הוא מדבר על מקרה אותיות רק מהשם. דרך אגב, חכמים מדברים על זה שיפה שיחתם של עבדי האבות, מתפילתם של האבות. שימי לב כמה נותנים פה, התורה תמיד מתמצתת, ופה נותנים חתיכת קטע לכל הסיפור הזה של העבד, כדי לראות איך העבד מתנהג, ואיך שהעבד מתנהג אפשר ללמוד המון על האדון שלו, כן? אז העבד מתחיל עם תפילה, הוא בעצמו מתפלל אל השם. הקרנה לפניי היום, ועשה חסד עם אדוני אברהם. הנה אנוכי ניצב על עין המים בבור, ובנות אנשי העיר יוצאות לשאוב מים, והיה הנערה אשר אומר אליה, התינה חדך ואשתה, ואמרה, שתה וגם גמליך אשקה, אותה הוכחת לעבדך ליצחק, ובא עדה כי עשית חסד עם אדוני. והיא הוא טרם קילה לדבר, הבן אדם לא מסיים להתפלל, והנה רבקה יוצאת, אשר יולדה לבתואל בן מילכה, אשת נחור, אחי אברהם, וחדה על שכמה. והנערה טובת מראה מאוד, בתולה, ואיש לא ידעה, זה מזכיר את מה שלמדנו שבוע שעבר עם אנשי סדום. ותרד העינה, ותמלא כדה ותעל, היא מעלה את המים. וירוץ העבד לקראתה, ויאמר, הגמיעיני נא מעט מים מקדך, ותאמר, שתי אדוני, ותמהר, ותורת כדה על ידה, ותשקהו. שימי לב על הזריזות, זה מזכיר את מידתו של אברהם אבינו, זה לא מזכיר את הסיפור עם לוט, ששם הכל והתמהמה, אצל לוט הכל היה לאט, אצל אברהם הכל מהיר, היא מידותיו, זו אותה משפחה, יש כאלה ויש כאלה, היא מזכירה את אברהם, נראה שהאח שלה לא בדיוק כזה, וגם האבא, ותחל להשקותו, היא סיימה, ותאמר גם לגמליך ישב, זה בא מעצמה, היא איזה מידה של צער בעלי חיים, עד אם כאילו לשתות, גמלים שותים, זה אירוע, היא אומרת, אני לא רק אשתה אותם בספתח, אני אתן להם לשתות, עד שכאילו כבר, עד שיגידו די. ותמהר, ותער כדה אל השוקת, ותרוץ עוד אל הבאר לשאוב, ותשאב לכל גמליו. והאיש משתאה לה, מחריש לדעת, הצליח אדוני דרכו. אם לא, הוא מתבונן. להתבונן זה מלשון בינה, הוא משתאה כזה. מסתכל בהתבוננות. והיא כאשר קילו הגמלים לשתות, ויקח האיש נזם זהב, בקע משקלו, ושני צמידים על ידיה,
10 זהב משכנם. דבר ראשון מה הוא עושה? ממלא אותה בתכשיטים. רגע, מאיפה אתה יודע? זאת הבחורה שאתה מעוניין בה? זה ממש מוזר, אבל יש לו ביטחון מלא בקדוש ברוך הוא. עד עכשיו היה כל מה שביקשתי, בטוח שזה יתממש. ויאמר, בת מיה, תגיד לי, היש בית אביך מקום לנו ללין? על הדרך כאילו הוא רוצה מקום לישון, אבל הוא רוצה לדעת, האם זאת קרובת המשפחה שדובר עליה? אני עוצרת אותך רגע, כי בא לי לדבר על משהו. בבקשה, בבקשה. שאליעזר, כשהוא מתפלל, הוא לא מתפלל, תעשה לי מקרה היום, תעשה חסד שתצא איזה מישהי יפה כזאת, נאה, נחמדה, ככה... נחמדה אני לא יודע, אבל יפה זה הדבר הראשון שכתוב. בסדר, אבל התפילה של אליעזר היא על המידות. בעצם אליעזר אומר, אני מחפש משהו שהוא עמוק יותר מהחיצוניות. ואני חושבת שזו תפילה מאוד מאוד חשובה כשאנחנו מחפשים בני זוג או בת זוג, אנחנו מחפשים את העומק. נכון שצריך שתהיה מציאת חן וכימיה וכל הדבר הזה, אבל קודם כל, לפני הכל, אנחנו מחפשים מי הבן אדם, מה האופי שלו, מה המידות שלו. זה הדבר שיחזיק לנו נישואים במשך עשרות שנים, בעזרת השם עד סוף החיים. כי אם אנחנו מסתכלים על החיצוניות, על דברים חיצוניים, איך היא נראית, ומאיזה סגנון היא, איזה מגזר היא, איפה היא גרה, איך היא מתנהגת, אם היא מגניבה, לא מגניבה, כל הדבר הזה זה חיצוניות, זה דברים שמשתנים עם החיים, אבל החסד, האופי של הבן אדם, היכולת שלו לראות את האחר, זה המתכון הכי טוב שמלמדים אותנו פה בתורה. מה המתכון הכי טוב? למצוא זוגיות טובה, זה הבסיס. ובאמת אנחנו רואים שזאת הבקשה של אליעזר. טוב, גם אם יש לי מה להגיד על זה, אני לא אגיד. למה? לא, אני לא אגיד, אני לא רוצה חס ושלום שזה יצא שאני לא מסכים איתך. לא, תגיד, אני רוצה לשמוע. דווקא ההפך, כן. אני חושב אני אפילו שומע אותך הרבה פעמים באה ואומרת שזה ממש בעיה עם בנות שמתעקשות לא לשנות את תמונות הפרופיל שלהן. יש להן תמונה גרועה ואף אחד לא רוצה להסתכל. זה הטבע האנושי, מה תעשי? אנשים מסתכלים על תמונת הפרופיל, ואם היא לא נראית טוב, לא ירצו ממנה שידוך. וגם יש בחורה מכילה מכבוד תורתכם, שהיא נראית לא טוב, אז לפעמים יהיה קצת על מדי שיקרה, ויתפסו אותה בזווית היותר נכונה, כמו שאת קוראת לזה במצב, כאילו, איך את קוראת לזה במצב מקסימום? איך את קוראת לזה שבן אדם יכול להיות במצב מינימום או מקסימום? תדר גבוה, בדיוק, עם התדרים, כן. אז את תבקשי שתהיה לה תמונה של תדר גבוה, כדי שתראה יותר מוצאת חן. אין מה לעשות, זה הטבע האנושי, אז אפשר לדבר עד מחר על רוחניות ועל דברים כאלה, אבל בתכלס, זה מה שידפוק או יעבוד לפני המפגש הראשון. לא יודע, אז נראה לי שזה קצת מורכב. אז אני מסכימה איתך, ואני שמחה שאתה מעלה את זה, כי זה באמת נכון. ובאמת המראה החיצוני מאוד מאוד משפיע, וגם זה מאוד מאוד חשוב שתהיה משיכה. איך אישה יכולה להיות עם גבר שהיא לא, או גבר, איך גבר עוד יותר יכול להיות עם אישה שהוא לא נמשך אליה. בדיוק, אז אין ספק. זה יהרוס להם את הזוגיות. בוודאי, זה הדבר הכי חשוב, כי זה באמת מה שמחבר ביניהם, המשיכה הזאת. אבל משיכה, הרבה פעמים אנשים חושבים שזה עניין רק של יופי. אני זוכרת שמישהו בא אליי שהוא גרוש, והוא אמר לי, אני התחתנתי עם אחת האנשים הכי יפות שראיתי בחיי, ואחר כך גיליתי את המידות שלה, ופתאום היא הייתה נראית לי מכוערת. באמת, הוא נמשך לדברים החיצוניים, ואני מסכימה ב100% שצריך שתהיה משיכה, וצריך שיהיה מציאת חן, ברור, אין ספק בזה. אבל בגלל שזה הדבר הטבעי, זה הדבר הכי הכי טבעי וחייתי שיש לנו, אז לא קשה לנו לדעת אם אנחנו נמשכים לזה או אוהבים את זה, אם זה מראה שאנחנו אוהבים או נמשכים אליו, זה חלק מהטבע שלנו. ואנחנו רוצים להיות מעל הטבע, לקבל גם את העניין הזה, וגם להיכנס שנייה לעומק ולהגיד, יופי, היא נראית לי טוב, הכל בסדר,
זה אחרי שעברנו את המבחן הראשוני של המסך. נכון, וכל אחד חייב באמת, אני זוכרת שסבא שלי אמר לי כשהייתי בת, לא יודעת מה, 15-16, הוא אומר לי, you're a calamoid. ואמרתי לו, what's calamoid? אז הוא אומר לי, calamoid זה אישה שהגיעה לזמן, מועד שהיא יכולה להיות קלה. הוא אומר, את צריכה להתלבש יפה ולהיראות ככה מושכת, ככה זיידי שלי אמר לי. ואני חושבת שזה באמת חשוב. אתה חסן מועד, אתה במועד תתלבש יפה, תשים דאודורנט, תלבש ככה, תתלבש כמו גבר, וגם את תתלבשי יפה. לשים דאודורנט זה לא קשור לחתן, זה קשור להיות בן אדם מגיל או לא. בסדר, אבל צריך להגיד את זה. חבל שצריך. אני לא הייתי רוצה לפגוש בעבודה בן אדם שצריך להגיד לו את זה. בסדר, אז הנה, לצערנו צריך להגיד את זה. וגם את תתלבשי יפה, ושיהיה לך אכפת מעט שאת נראית. ותשימי דאודורנט. ותשימי דאודורנט אם צריך. כדאי. ואין ספק, זה בסיסי. אבל הפכנו את הדבר הזה לעיקר, כשבכל האתרים והאפליקציות וכל הקבוצות וואטסאפים של השידוכים, קודם כל מסתכלים על תמונה, אם אני מתחבר לתמונה, שבאמת אין ספק, צריך לעשות תמונה טובה, אנחנו גם אצלנו, יש לנו צלמים מיוחדים לזה והכל, אבל תשאל שאלות, קודם כל תבדוק רגע, אולי זה זווית מסוימת, אולי אפשר לבקש עוד תמונה, תשאל שאלות על הבן אדם, על האופי, על היכולת תקשורת. אני חושב שזה דברים שמתבררים יותר בתוך הדייט, כי הרי בינינו, כמו שאת דיברת על הבן אדם הזה שאמרת שהוא התגרש, בסופו של דבר הרי זה לא מחזיק מים. אם בני זוג לא מתאימים, היא נראית הכי טוב בעולם, אבל האישיות שלה בלתי נסבלת, מבחינתו זה לא יחזיק מעמד, וזה יצוף אחרי כמה פגישות. אי אפשר לברוח מזה. אבל אפשר לבדוק את הדברים האלה לפני הפגישה. אפשר לשאול שאלות, איך המידות שלה, איך היא מתנהגת. אז פה בפרשת שבוע אנחנו רואים שהייתה אפילו תפילה. אני חושבת שזה חשוב שכל אחד יתפלל לקדוש ברוך הוא על המידות שהוא רוצה. המציאת חן זה כבר הוא יעשה, זה כבר טבעי, באופן טבעי הוא יעשה. תשימי לב שאברהם אבל לא מדבר על מידות, זה מעניין, הוא מדבר על מישהי מהמשפחה שלי. מי שמדבר על המידות זה העבד. נכון. זה מעניין. נכון. ויכול להיות שכשאברהם אומר, אל תיקח אישה מפה, כי זה כאילו ברור. מידות רעות של כנען, מידות כמעשה ארץ כנען לא תעשה. בדיוק, אז זה ברור לו. ועבד אברהם מכיר את אברהם, הוא מכיר איך המשפחה, הוא מכיר איך המשפחה מתנהגת, משפחה של הכנסת אורחים, משפחה שדואגת לאחר, והוא אומר, הקדוש ברוך הוא, בבקשה, תשלח לי מישהי שמתאימה למשפחה של האדון שלי, אברהם. אז... לאיזה צד? את יודעת, אצל האבות שלנו תמיד יש את הילדים המוצלחים והמוצלחים פחות. או את דיברת על הזיידה שלך. בעם ישראל אנחנו תמיד מדברים על הזיידה, על אברהם, על יצחק, על יעקב, על שרה, רבקה, אף פעם לא מדברים על הצד השני, כן? על כל זאת אומרת, מי הסבא שלנו שהולך להיות? אח של רבקה, כן? לבן הארמי, ארמי עובד אוויר אצלנו, הוא סבא שלנו. אנחנו משכיחים את זה, לא רוצים לדבר על זה, לא, ברוך השם אומרים, זה לא מהצד, את הגנים השליליים, יש לנו צד שלילי לקבל משם גנים גרועים. יש לנו מאבות האומה אנשים לא מצצות. אבל אנחנו לא קוראים להם אבות, כי אב, אנחנו לא קוראים להם אבות. לא מתגאים בהם. גם לא קוראים להם אבות. כאילו, אבא, אתה קורא למי שהוא מלמד אותך איך להתנהג גם לדורות הבאים. יפה מאוד, בוא נמשיך. טוב, ויאמר בת מיה, תגיד ענליה, יש בית אביך מקום לנו ללין, ותאמר אליו, בת בתואל אנוכי, בן מילכה, אשר ילדה לנחור, ותאמר אליו, גם תבן, גם מספור רב עמנו, גם מקום ללון. דבר ראשון החיות, ואז בני האדם. נכון, ההלכה שאדם צריך לדאוג לחיות, ואז לבני האדם. לעצמו, ויקוד... גם וגם, יש לנו הכל. כן? עכשיו הוא מודה לקדוש ברוך הוא. ויקוד האיש, וישתחו לאדוני. הוא עדיין לא יודע אם זה... עובד, כי צריך לבקש רשות של מישהו. היום זה האישה, אבל אז זה קודם כל שההורים יאשרו, אחרת בכלל אין מה לדבר. גם היום הולכים קודם להורים, ומכירים את ההורים, תלוי באיזה מגזר. רוצים לשמוע מה ההורים אומרים. כן, תלוי במגזר ובקשר עם ההורים. במצב
בתדר גבוה, זה ככה, במצב טוב, בקשר טוב עם ההורים, אז שואלים אותם. ויאמר ברוך אדוני, אלוהי אדוני אברהם, אשר לא עזב חסדו ועמיתו, מעם אדוני, אנוכי בדרך נחני אדוני, בית אחי אדוני. אני הרגשתי שהשם הנחה אותי לקרובי המשפחה של האדון שלי. ואתה רוצה נערה, ותגד לבית אמא, כדברים האלה, אישה, ילדה בדרך כלל, בחורה הולכת בדרך כלל, לאמא לדבר איתה, ולרבקה אח, ושמו לבן. אנחנו נפגוש אותו עוד בסבבים הבאים. וירוץ לבן אל האיש, הוא רץ החוצה אל העין, ויהי כולם שם רצים. ויהי כראות את הנזם, את הצמידים על ידי אחותו. וכשומו, הוא מסתכל על החיצוניות, את דברי רבקה אחותו לאמור, כה דיבר אל האיש, ויבוא אל האיש, והנה עומד על הגמלים על העין. ויאמר, בוא, ברוך אדוני. שימי לב, הוא מזכיר את שם השם. למה תעמוד בחוץ, ואנוכי פיניתי הבית? מה זה פיניתי הבית? אולי מעבודה זרה. ומקום לגמלים. ויבוא האיש הביתה, ויפתח הגמלים. כנראה עד אז היה להם את ויפתח הגמלים, כנראה היה להם את הזמזם הזה, שלא יאכלו בשטחי זרים. ויתן תבן ומספול לגמלים, ומים לרחוץ רגליו ורגלי האנשים אשר איתו. רחיצת רגליים, דיברנו על זה כבר שבוע שעבר. ויושם לפניו לאכול, ויאמר לא אוכל, עד אם דיברתי דבריי. ויאמר דבר. רגע, בוא, אתה פה מערך אותי. קודם כל אני רוצה להגיד למה באתי. ויאמר עבד אברהם אנוכי. שימי לב, עדיין אנחנו לא יודעים מה השם שלו. תמיד בגן למדנו שמדובר פה על אליעזר, אבל אפילו לא מוזכר פה הדבר הזה. ואדוני ברך את אדוני מאוד, ויגדל, ויתן לו צאן ובקר וכסף וזהב ועבדים ושפחות וגמלים וחמורים. הוא מדבר איתו בשפה שלו. כן. ותלת שרה אשת אדוני בן לאדוני אחרי זקנתה, ויתן לו את כל אשר לו. הוא נותן לו את כל הירושה. יש עוד ילדים, אבל הוא העיקרי. וישביעני אדוני לאמור, לא תיקח אישה לבני מבנות הכנעני אשר אנוכי יושב בארצו, אם לא אל בית אבי תלך ואל משפחתי ולקחת אישה לבני. ואומר אל אדוני, אולי לא אל אדוני, אולי לא תלך האישה אחריי. ואם זה לא יעבוד, ויאמר לו את כל הסיפור. כן, אבל הוא קצת ישנה איפה שצריך. ויאמר אליי אדוני אשר התהלכתי לפניו, ישלח מלאכו איתך והצליח דרכך, ולקחת אישה לבני ממשפחתי ומבית אבי. אז תנקה מעלתי, כי תבוא אל משפחתי, ואם לא ייתנו לך, והיית נקי מעלתי. מתי תדע שאתה זה? אם אתה באת אליהם, מצאת אותם, אמרו לך לא. ואבוא היום אל העין, ואומר אדוני אלוהי אדוני אברהם, אם יש חנן מצליח דרכי אשר אנוכי הולך אליה. אנחנו כבר מכירים כל הסיפור, למה חוזרים על זה? זה מעניין. חוזרים על הפרטים עוד פעם. הנה אנוכי ניצב על עין המים, והנה העלמה היוצאת לשאוב, ואמרתי לה, השקיני נא מעט מים מקדך. ואמרה אליי, גם אתה שתה וגם לגמליך ישב, היא האישה אשר הוכיח אדוני לבן אדוני. אנחנו יודעים את זה, חוזרים על הסיפור עוד פעם, פרטים. אני טרם אכלה לדבר אל ליבי, והנה רבקה יוצאת וחדה על שכמה, ותרד העינה, ותשב, ואומר אליה, השקיני נא, ותמהר ותורד קדם מעליה. ותאמר שתה וגם גמליך אשקה, ואשת וגם הגמלים השקעת. וישאל אותה ואומר בת מי את? ותאמר בת בתואל בן נחור אשר ילדה לו מלכה, ואשים הנזם על אפיו והצמידים על ידיה. מה קרה? זה היה הפוך. בדיוק. קודם כל הוא שם עליה את הצמידים, כדי שלא יגידו, אתה סתם אומר את זה, עובדה שמיד אתה שמת עליה דברים, מה זה אכפת לך? אז בגלל זה הוא יודע אם יש לו עסק, הוא משנה את זה להראות שהוא קודם בירר, זה מאוד מאוד חשוב, למרות שלא הייתה אמונה גדולה, שכנראה אם עד עכשיו הכל יתגשם, זה בדיוק כמו התוכנית, ולכן הוא לא בדק עדיין. ויקוד, וישתחווה לאדוני, ואברך את אדוני אלוהי אדוני אברהם, אשר הנחני בדרך אמת, לקחת את בת אחי, אדוני, לבנו. ואתה, אם יש לכם עושים, אתם חלק ממשהו גדול, תראי איך הוא מצרף, זה מאוד מאוד חשוב, שהרבה פעמים כשאתה רוצה שאנשים יהיו איתך על משימה, אתה מראה להם שהם חלק ממשהו גדול. אז הוא סיפר להם את זה, ואתם חלק מהסיפור של השידוך הזה, וחלק מההצלחה האלוהית, כן. ולכן. הוא גם מספר את הסיפור, אתה יודע, הרבה פעמים כשאנשים מכירים, ואתה רואה שזה באופן פלאי, איזה סייעתא דשמיא, במיוחד בשידוכים, רואים סייעתא דשמיא מאוד מאוד גדולה, ואתה רוצה לספר את הסיפור, איך זה קרה. איך הייתה סייעתא דשמיא, אנשים מספרים וואי, והם הכירו ככה ובמקרה, כן, וכל אחד היה לו את המקרה שלו, באיך הם הכירו. זה ממש ממש מעניין שזה קורה המון פעמים בשידוכים, אבל גם מה שאתה אומר שהוא רוצה לגייס אותו, כשאתה רוצה לגייס בן אדם, אתה גם מלהיב אותו על זה,
וגם אתה מכניס לו כל מיני דברים לראש, כאילו שזה אמת, ואנחנו רואים שהוא מדבר פה הרבה את המילה אמת. ואברך את השם אלוקי אדוני אברהם אשר הנחני בדרך אמת, זו דרך האמת. לקחת את בת אחי אדוני ובנו, ואתה אם ישכם עושים חסד ואמת את אדוני. זאת אומרת, מה שקורה פה זה האמת, הוא ממש מגייס אותו ככה לספר לו שיהיה איתו באמת הזאת. כן, ואתה אם ישכם עושים חסד ואמת את אדוני, הגידו לי, ואם לא, הגידו לי. אני פתוח, מה שתגידו יהיה עכשיו. ואפנה על ימין או על שמאל. ויען לבן ובתואל. קודם הבן מדבר, חמור קופץ בראש, ואז האבא, ויאמרו, מאדוני יצא הדבר. איך שאתה מספר זה סייעתא דשמיא. לא נוכל לדבר אליך רע או טוב. הנה רבקה לפניך, כך ולך. ותהי אישה לבן אדונך, כאשר דיבר אדוני. ויהי כאשר שמע עבד אברהם את דבריהם, וישתחו ארצה לאדוני. ויוצא העבד כלי כסף וכלי זהב ובגדים, ויתן לרבקה, ומגדנות נתן לאחיה ולאמה. כן, שאלה מצוינת, עוד מעט נראה בכלל איפה אבא נעלם, ואז אומרים שכנראה הוא התנגד לשידוך והשם הרג אותו בלילה, זה מדרש, אנחנו לא יודעים, אנחנו אבל כן רואים שהוא תכף ייעלם. גם אני רואה שהאימא מאוד מעורבת פה גם בהתחלה, שרבקה הולכת לספר לה. כן. לספר לה מה שקורה, והאימא כן מאוד מעורבת פה, והתורה לא סתם אומרת את הדברים האלה, ואני רוצה להגיד שיש לאימא תפקיד מאוד מאוד חשוב בתוך התהליך הזה של הקשבה, של הכלה, של לשמוע מה קורה, של להיות חלק מהדבר הזה. שלפעמים אנחנו אומרים, וואי, לא נעים לי להתערב לה, לא נעים לי, לא רוצה שאני אתערב, אבל כל אחת צריכה להשתמש בחוכמת הלב שלה, באימהות שלה, ולדעת איך כן ללוות, כי דווקא האישה נמצאת במצב שהיא ממש ממש צריכה את הדמות האימהית הזאת, ואם היא לא יכולה לספק לה את זה בגלל שהקשר שלהם פחות טוב, ושהיא לוקחת יותר מדי דברים ללב, אז מאוד מאוד חשוב שתהיה דמות אימהית, וזה אחד מהדברים שאני עושה בתוך האימון, שאנשים באים אליי וממש מספרים לי את כל מה שקורה בתוך הקשר, ואני נותנת להם את המקום הזה, העוטף, האימהי, כדי להיות רגועים יותר, ולהרגיש יותר טוב בתוך התהליך. מעניין. ויאכלו וישתו, הוא והאנשים אשר עמו, ועלינו ויקומו בבוקר, ויאמר שלחוני לאדוני, אוקיי, נחמד, יאללה, באתי לפה למטרה מסוימת, זה, אז להתראות. ויאמר אחי אחיה, ואמא, איפה אבא נעלם? תשב הנערה איתנו ימים או עשור, אחר תלך, רגע, אולי 10 חודשים, אולי שנה. ויאמר אליהם, אל תאחרו אותי, ואדוני הצליח דרכי, שלחוני ולך לאדוני. מה אתם פתאום עכשיו מושכים זמן? ויאמרו, נקרא לנערה ונשאלה את פיה. מפה לומדים הלכה שלעולם בשידוכים, אפילו אצל החרדים הכי קיצוניים שיש, אסור לחתן אישה בניגוד לרצונה. זה המקור. ויקראו לרבקה ויאמרו אליה, התלכי עם האיש הזה? ותאמר, אלך. וישלחו את רבקה אחותה ואת מניקתה ואת עבד אברהם ואת אנשיו. שימי לב שמצרפים לה את המינקת שלה. זה מוזר, מה, היא ילדה בת 3 שצריכים להעניק אותה? יש כאלה שיגידו, זה לא מסתדר לחלוטין, אבל... יש כאלה שאומרו שהיא באמת הייתה בת 3. כן, נשמע מטריד קצת משהו, אבל בכל אופן, בטח ילדה בת 3 לא תלך לבד עם צאן ותרוץ ותצליח להוציא מהבור, יכולה ליפול, אני לא... אבל הנקודה היא שמנקת זאת מי שמגדלת אותה, זה האופר שלה, שמלווה אותה מגיל 0 ועד גיל מבוגר, היא כל כך תהיה משמעותית שאנחנו נראה שכשהיא תמות, יעקב אבינו יקבור אותה ויעשה מזה, היא הופכת גם להיות, אנחנו נראה את זה בהמשך, בעוד כמה שבועות. ויברכו את רבקה ויאמרו לה, אחותנו, את תהי לאלפי רבבה, שיצאו ממך מלא צאצאים, וירא זרעך את שאר שונאיו, שהזרע שלך יצליח באמת לנצח במלחמות ולרשת את כל השונאים שלו. ותקום רבקה ונערותיה, ותרכבנה על הגמלים, ותלכנה אחרי האיש, ויקח העבד את רבקה וילך. ויצחק בא מבוא באר לחי רועי, והוא יושב בארץ הנגב. זה מאוד מוזר מה יצחק עושה שם באר לחי רועי, אנחנו מכירים את זה.
שם היה הסיפור שהגר נזרקת על ידי שרה, והשם פותח את עיניה והיא רואה את הבאר, ובזכות זה היא שותה מים. מה הוא עושה שם? כנראה היה ליצחק מאוד מאוד קשה בכלל עם כל הגירוש הזה של ישמעאל, ובגלל זה גם אנחנו נראה בשבוע הבא עד כמה הוא לא יסכים שזה יהיה אצלו בבית. ויצא יצחק לסוח בשדה לפנות ערב. יש חכמים שרואים מפה את המקור של תפילת יצחק, תפילת מנחה, שאותה תיקן יצחק, כי אין שיחה אלא תפילה, תפילה להעניק יעטוף ולפני השם ישפוך שיחו, לפנות ערב זה אחר צהריים. וישא עיניו וירא והנה גמלים באים, ותישא רבקה את עיניה, ותרא את יצחק, ותיפול מעל הגמל, איזה צניעות, ותאמר אל העבד, מי האיש על הזה ההולך בשדה לקראתנו? כנראה נראה המון מורשים, כי הרי בדרך יראו מלא אנשים. ויאמר העבד, הוא אדוני, ותיקח הציף ותתכס. עד אז היא לא הייתה מכוסה, בדיוק הפוך מה שאנחנו מכירים, זה מרתק. אנחנו מכירים שבשביל צניעות מתכסים כל הזמן, ופה היא הולכת לפגוש את השידוך שלה, אז היא מתכסה. היא רוצה, יש משהו מיוחד בהסתר לפעמים, שזה הרבה יותר מעורר ומקרב. בהתחלה יש אנשים שחושבים על ההתחלה, לגעת, לנשק. פה דווקא אנחנו לומדים מזה, שדווקא ההסתר בהתחלה הוא מה שבונה את הקשר. דיברת על מה לתת את הדגש, אז באמת אם שמים דגש דווקא על הדברים החיצוניים בהתחלה, זה קצת מוריד. אז אצלה זה לא אישיו, להפך היא מכסה את עצמה כדי לבנות את זה מקטעים אחרים. ויספר העבד ליצחק את כל הדברים אשר עשה. ויביאה יצחק האוהל לשרה אמו, ויקח את רבקה, ותהי לו לאישה, ויאהביה. וינחם יצחק אחרי אמו. רואים פה את הקשר הקרוב בין בן לאמא, ושהאישה תופסת מקום של אמא בחיים. זה מאוד מעניין כשהזוגיות היא טובה לכאורה. וינחם יצחק אחרי אמו, זה בזכות האישה, והאישה תופסת את המקום של האמא בבית. האמא מתה, אז היא עושה את זה, זה מדהים. רש"י מדבר על זה שלא הייתה ברכה בחלה ולא היה נר דולק, ופתאום מגיעה בלבוסטה הביתה, מישהי רצינית, ומחזירה את הנר הביתה, מחזירה את האור ואת חדוות החיים לבית, וזה מה שיפה בזוגיות מוצלחת. מהמם. טוב, אני חושב כן, ואז נעצור בזה, כי לא נספיק את כל הפרשה. כן. אני רוצה להגיד שיצחק יוצא לסוח בשדה, אנחנו רואים פה פעמיים שיש פה תפילה, ומיד אחר כך ישועה. אז רואים, אליעזר מתפלל, הוא עוד לא מסיים להתפלל, כבר הוא רואה את הישועה. ופה יצחק עומד לסוח בשדה לפנות ערב, והנה הוא נושא את עיניו והוא כבר רואה את הגמלים באים. אז הרבה פעמים כשאנחנו מתפללים באמת מעומק הלב, אנחנו רואים את הניסים מגיעים. לא לשכוח להתפלל, כי לפעמים אנחנו מיואשים, אנחנו אומרים, זה לא עוזר, התפילות לא עוזרות, ניסינו, מה לא ניסינו, איזה סגולות ניסינו, מה לא עשינו. אבל אף פעם לא להתייאש מתפילה, אף פעם לא להתייאש מתפילה, כי תפילה ממש יכולה להביא ניסים, ואי אפשר לדעת מתי זה הזמן שהקדוש ברוך הוא לוחץ על הכפתור ואומר עכשיו. כי יצחק הוא בן אדם מבוגר, הוא לא ילד קטן, ויכול להיות שהוא כן, הוא חיכה משהו, כן, הוא לא נער צעיר, והוא חיכה הרבה זמן לאישה הזאת, והנה הוא מתפלל והוא מקבל אותה. וגם כתוב שגם העבד שוב מספר ליצחק, עוד פעם הוא מספר את הנס. אני חושבת שזה מאוד מאוד חשוב להגדיל את שמו של הקדוש ברוך הוא בעניינים של שידוכים, ולספר את הנס, תמיד לספר את הנס, כי זה האמת של החיים. הנה הקדוש ברוך הוא נמצא איתנו וממש עוזר לנו להמשיך את הדורות, ועוזר לנו בדבר הכי חשוב הזה, וחשוב לספר את הנס הזה. וכתוב ויביאה יצחק האוהלה שרה אמו, ויקח את רבקה ותהי לו לאישה ויאהביה. קודם הוא מביא אותה הביתה ואז הוא אוהב אותה. לא כתוב שהוא אוהב אותה לפני שהוא מביא אותה. אז הרבה פעמים כשאנחנו רואים שיש פוטנציאל ויש משהו טוב, לא צריך לחכות שיהיה את האהבה האבסולוטית. זה מגיע בזמן כן, לפעמים אפילו אנחנו חושבים שאנחנו מאוהבים, אבל האהבה הזאת היא לא אמיתית. האהבה אמיתית זה כשאתה מביא אותה הביתה, ואתה לוקח אותה לאישה, ואתה משקיע בה, ואז יש לך אהבה אליה. וזה הדבר שהכי מנחם מכל הקשיים בחיים. אין דבר שיותר מנחם את האדם ומשמח אותו מזוגיות טובה. כשבן אדם יש לו זוגיות טובה,
הוא יכול להתמודד עם כל דבר בחיים. כי יש לו כוח בבית, יש לו שמחה בבית. ואין, זוגיות טובה זה הדבר הכי חשוב בחיים, בגלל זה אני כל כך מתאמצת בזה. יפה, יישר כוח גדול, אז אנחנו באמת נשאיר קצת לשנה הבאה בעזרת השם. ומה יצא מהזוגיות הזאת? אנחנו נלמד בעזרת השם בשבוע הבא. אם תלך חלק, מי הדומיננטי בבית, מי מבין את התהליכים, מי מבין אותם קצת אחרת. באמת. תודה, שבת שלום. שבת שלום.